יובל שם טוב, שלום יובל. שלום לכולם, מה שלומכם? אהלן. בוקר טוב, שנה טובה, אצלי בוקר. איפה אנחנו תופסים אותך יובל? תופסים אותי עכשיו בלוס אנג'לס, יש לי כאן היום מופע. היום, זה היום שבו חוגגים את יום העצמאות. פה, יום העצמאות שלנו, חוגגים פה בשישי למאי. אוקיי. אז יום יש הופעה גדולה, כל ילדי ארצות הברית ולוס אנג'לס, יובל המולבל. יפה. טוב, אז בוא נדבר על ילדים, יובל, כי כבר הרבה שנים שאתה בעצם לוקח חלק באירועים האלה של חב"ד במהלך ל"ג בעומר, נכון? נכון, קודם כל זה כבוד מאוד גדול בשבילי שהם פונים אליי. אני חושב שיש, תראה, אני לא דתי אמנם, אבל יש בי אמונה, ויש הרבה דברים מאוד יפים ביהדות, שאני חושב שאני גם, יש לי את הזכות להעביר אותם לילדים. וגם הרבה מהשירים שלי, לא הרבה יודעים, שורים בצורה כזו או אחרת לעקרונות וליסודות של היהדות, כמו למשל לשמוח ולהאמין בעצמך ולחייך ולאהוב, כן. ולקבל את השונה. ואהבת לרעך כמוך כמובן, השיר הנפלא, נכון? ואהבת לרעך כמוך. כן. כמו שאמר רבי עקיבא. טוב, והופתעת יובל מהסערה ש... עוררו הדברים האלה בכתבה בסוף השבוע האחרון, בעקבות אותה הכתבה ששודרה? כמה זה הגיע אליך? לא, זה לא פעם ראשונה שאני מקבל כל מיני ריקושטים על הדברים שאני אומר, אבל באמת אני חושב שלא נעשה פה שום דבר שהוא קיצוני, לא דובר על משהו עם אופי דתי. דוברת פה באמת על משהו שהוא עם אופי יהודי, מסורתי. אם אנחנו מלמדים את הילדים שלנו על הרצל ובן גוריון, אפשר ללכת גם עוד קצת אחורה בזמן ולהגיע גם לרבי שמעון בר יוחאי וגם לרבי עקיבא וגם לאברהם אבינו, שלום אותו. ואיך אתה מסביר את מה שאנחנו עדים לו כאן מאז יום חמישי האחרון בעקבות אותה כתבה? זה חוסר הבנה של המסרים האלה, איך להגדיר את זה? קודם כל אני לא כל כך נמצא בארץ, אני לא יודע מה קורה כל כך, אבל... אני חייב להגיד שהחבר'ה של חב"ד, הם גם באו ותפסו אותי באותו משנה הופעה ואמרו לי, תקשיב יובל, אבל תנסה באמת שלא יהיה פה משהו שישמע שאנחנו מנסים. אנחנו באמת, אנחנו, יש לנו רצון אך ורק שתהיה אחדות בעם, שנהיה ביחד. זה באמת, זו המטרה. Okay. שנהיה ביחד, שיכירו, שיהיו ביחד, זה כל המטרה. אני חושב שהם עושים כל כך הרבה... טוב, לכל כך הרבה יהודים בכל העולם, תמיד יש בית חב"ד בתאילנד ובקמבודיה, אם מישהו נגיד פתאום פצוע, הוא רוצה לעשות שבת, הוא רוצה ללכת לעשות סדר פסח, תמיד יש בית חב"ד בכל מקום בעולם. פה בארץ הם הקימו את ההופעות האלה כדי לעשות משהו ביחד, דתיים, חילונים, משהו ביחד. עכשיו, אני באמת לא רואה באיזה שום דבר שהוא קיצוני ופסול, להגיד ואהבת לרעך כמוך, או גם ילדים קטנים, לא תמיד ממש מבינים, אם נגיד יגידו שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, לא כולם מבינים בדיוק מה זה אומר. כן. אבל אני חושב שזה משהו שזה חלק מאיתנו, זה חלק מהתורה שלנו, חלק מהשורשים שלנו. לא עכשיו באים ואומרים להם ילדים, תתלבשו צנוע, תניחו תפילין, תניחו עם ציצית, תניחו עם כיפה, לא, שום דבר לא בכפייה. אוקיי. אני חושב שבאמת להגיד ולדבר על העקרונות האלה בהופעות האלה תוך כדי, שאני גם מדבר על הדברים שאני עושה, זה גם קשור אחד לשני. השיר שלי, ואהבת לרעך כמוך, כתבתי אותו הרבה לפני ההופעות של חב"ד. יש את זה ב-DVD, המסע לכוכב, תראו את זה שם. טוב, יובל שם טוב, נעמת לנו מאוד. תודה רבה לך ושוב לארץ בביתך, יובל. תודה. תודה רבה, ולא לשכוח, לשמוח, לשמוח, חברים, לא לקחת הכל קשה. הכל באמת באהבה, גם אני דיברתי עם החבר'ה שם, חשוב שתבינו, הם באים בטוב, לא באים לא להטיף ולא באים לעשות... כפייה דתית, רק באים רוצים שנהיה מאוחדים. זהו, ביי. תודה יובל, להתראות.